באמת פלא הוא איך העולם עומד. כל כך הרבה צעקות, ואתה, ילדים תמימים טהורים, אף גדולים קדושי ישראל, הנהרגים ונשחטים רק בשביל שם ישראל, ומלאים את חלל העולם צעקות אלו. איך העולם נהפך למים, שרק עומד על עומדו, שכאילו לא נגע לו הדבר, חס ושלום. חיפשתי את אבי ישראל אדם. עברתי למלדנק לחפש את אבי. מצריף לצריף, מדור אפר לבור עצמות, חיפשתי את אבי. אני פה אמרתי לאבי, אני פה. והוא שמע אותי. אני הייתי את פניו. למה פנים אין נפרד את אבי אמר את הצלחה? ובסדר. ונלפן עליי חיפשתי. אוקיי, באתי למיידנק לחפש את אבי, מצריף לצריף, מבור אפר לבור עצמות, חיפשתי את אבי. אני פה אמרתי לאבי, אני פה, והוא שמע אותי, ואני ראיתי את פניו. אותם הפנים מהם נפרדתי ביום האקציה, בין אלפי הנעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכר את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי, בכיתי ובכיתי, ואת המגפיים לא מצאתי. הסתכלתי על הנעליים שלי ואמרתי, רק מקרה, רק מקרה שאתם איתי. הרי עמדנו באותה השורה בטרנספורט למיידנה, ורק בזכות אבי שדחף אותי החוצה, ורק בזכות אבי שדחף אותי החוצה, אתם איתי, ונעלי אבי מתים במצבור הענק של הנעליים. חיפשתי את הכובע שלו. אבי תמיד חבש כובע. את אותו הכובע, מצחייה אפורה, ובאמצעיתה כפתור, אף הוא אפור. גם הכובע קבור עמוק בערימה, ואפר אבי תחת כיפת האפר הענקית, ואני עמדתי שם ומלמלתי כל הזמן, אבא, אבא, אבא. מיידנק 91, יגאל שחר. מיידנק 91, 50 שנים אחרי. מיידנק 91, 50 שנים לפני. הזמן עמד מלכת. רגע כפוא, יתמות כפואה, יתמות של נעליים. מיידנק 91, בית יתומים לנעליים. קח לך נעל יתומה, גבה, לטף אותה, אמץ אותה אל לבך. נעל יתומה של ילד קטן, לשב תחפשו. מאפר בא, ושם אינו שב, כי אפרו נזרע לרוח. לך בים הנעליים, וראה את הקולות, זעקות אימה קפואות. לך בים הנעליים, וצעק את שתיקתן. לך בים הנעליים, וזכור את נקמתן. מיידנק 91, יתמות. יתקדל ויתקדש מי רבה. ועל מה דיברה מכירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקני ויקרב משיחי בחייכון ויומכון וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קרי ויברו אמן. יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי המיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקדשה בריחו נעלה מכל ברכתה ושירתה תשבחתה ונחמתה לאמירן בעלמה ויברו אמן. יהיה שלמה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עושה שלום ממרומיו. הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. כל עוד הלב בנימה נפש יהודי הומיה ופתר
תקווה בשנות אלפיים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים